בוקר טוב, יום שישי, מסכת סוטה, דף מ"ד. תנו רבנן, אשר בנה, אשר נטע, אשר הרס. בתורה מופיעים שלוש קטגוריות של פטור. מי שבנה בית ולא חנכון, נטע כרם ולא חיללו, והרס אישה. אומרת הגמרא, מדוע זה הסדר? לימדה תורה דרך ארץ, שיבנה אדם בית ויטע כרם, ואחר כך יישא אישה. כלומר, אדם לא מתחתן לפני שיש לו בית ויש לו כרם, כדי שיהיה לו איפה לגור, איפה להלין את אשתו, ושיהיה לו פרנסה, שיהיה לו איך לפרנס אותה. וכך באמת כותב הרמב״ם. אלא שהרמב״ם שינה מדברי הגמרא ביחס שבין מלאכה לבין בית. הוא כתב שקודם אדם יהיה לו מלאכה שתפרנס אותו, ואחר כך יקנה בית דירה. זה ברור שהנישואים באים רק אחרי בית ומקצוע. אבל מה הסדר ביניהם? הרמב״ם שינה. הכסף משנה אומר, הכסף משנה העיר על כך, והוא אומר, כיוון שהתורה מונה לגבי החזרה מאורחי המלחמה את עניין לקיחת האישה בסוף, שזה ההפך ממה שכתוב בכללות של פרשת כי תבוא, ששם מזכירים קודם את לקיחת האישה, מזה הבין הרמב״ם שגם לגבי בית וכרם הסדר הוא ההפך ממה שנאמר בכללות. כלומר, הוא מבין שהעיקר הסדר הוא להפוך את סדר הכללות, וממילא כרם קודם לבית. זה אפשרות אחת. יש שתרצו שמה שהפסוק אומר שקודם יבנה בית ואחר כך ייטע כרם, זה שחינוך הבית, חנוכת הבית תהיה לפני חילול הכרם. כי הרי חילול הכרם זה שנה רביעית, ובוודאי בניית בית זה לא לוקח 3 שנים. כן, וזה מה שהרמב"ם אומר, שקודם הוא יקבע לו פרנסה, כדי שמהפרנסה הזאת הוא יוכל אחר כך שיהיה לו ממה להתפרנס. בכל פנים, נשאלת השאלה על כל אלה שהסדר הזה מתהפך, שקודם מתחתנים ורק אחר כך בונים בית ורוכשים מלאכה. אז ראיתי פעם, אני לא יודע אם זה הלצה או אמיתי, אבל ראיתי פעם שאומרים בשם אחד הספרים, בשם יתבלב, משהו כזה, שאומר שמכיוון שהיום על ידי שידוכים מקבלים בית, כי הרי החותן מבטיח דירה, זה במקומות שבהם החותן מבטיח דירה, אז ממילא האדם בונה בית על ידי זה שהוא מתחתן. אז ממילא, טוב, זה נראה לי תירוץ של פורים, אבל לעצם העניין ברור שזו הנהגת דרך ארץ. אלא שמטבע הדברים, לא רק בעולם החרדי, ששם אנשים פחות יוצאים לעבודה, גם בעולם האחר, דתי-לאומי, גם שם בדרך כלל אנשים לומדים באוניברסיטה, תוך כדי שהם מתחתנים ועוד אין להם פרנסתם בידם, ברור שזה אומר שמשהו בסדר ההגיוני של המציאות השתנה מאז. ואפשר להאריך בזה עוד הרבה. הגמרא מביאה עוד אפשרות לפרש את זה. דבר אחר, אכן בחוץ מלאכתך זה מקרא ומשנה. ואת יודע בחוץ לה, ואת יודע בשדה לך, זה גמרא. אחר. אחר ובנית ביתך, אלו מעשים טובים. כלומר, סדר הדברים הוא מקרא ומשנה, גמרא, ואחר כך מעשים טובים. זה מאוד מעניין ש... ועתידה בשדה לך, זה משנה. אומר המהרש"א, מה זה ועתידה? עתידה זה מלשון הכנה. שבעצם המשנה היא הכנה לגבי התלמוד. אבל בתלמוד הגמרא נוקטת לשון שהוא בניין. וזה משמע שהגמרא תופסת שבעצם כל לימוד המשנה הוא הכנה בעצם ללימוד הגמרא. שזו תפיסה מסוימת באחרונים. צריך לומר שהיום הולכת ורווחת יותר ויותר ההבנה וההכרה שלמשנה יש ערך בפני עצמה גם כאשר לומדים אותה כפי פשוטה, וגם כאשר לומדים אותה לא לפי ההבנה שהגמרא בהכרח הבינה אותה. ממש כמו שלפשטו של מקרא יש ערך, למרות שחז"ל פרשו באופן אחר, כך גם בפשטה של משנה
יש לדבר את המנגינה שלה ואת הייחוד שלה באופן עצמי, ולא רק כמכשיר שמכשיר את התשתית ללימוד הגמרא, ובעצם הגמרא זה עיקר הפירוש. שלום שלום ובוקר טוב.